היי לכולם, בטוב. זאת ויקי. זאת ויקי. תומאס. זה אביב, זאת אמא, זה אלרועי, זה סבתא וזה סלי. זהו? זה מה שאתה רוצה להראות לכולם? לא, זה סבא, זה אבא, זה ורדית, זה ליאור, זה סבא, זה ליאם, זאת מיקה, זאת אמילי. זה שני אחים. זאת אני. שלום אביב. היי. זה ליוטיוב. ליוטיוב? לאוטיוב. ליוטיוב. תדעי לך, אני מביא את כל הצפיות. כן. לא, ככה לא, ככה עכשיו אנשים ברחו. ככה אני מביא את כל אלה, ככה אני מביא את כל הצפיות. וואו. פצה, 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 פצה.